כאן במוגדור, בסווירה. Yeah. אני כולי נרגשת מאוד. ועכשיו אני אתן לכם, מישהו יספר לנו קצת. אתה יכול לספר, ספר לי. כן, אני אספר. כן, תספר. כן, אני בן מיאבה, ממשפחת מיאבה. יש תמונות שלי ושל משפחתי שמה. והייתי מן הראשונים שנתנו איזה כסף כדי להתחיל את זה. את בית הכנסת? את בית הכנסת. ואחר כך כשראו שהייתה עבודה שחיים ביטון עשה לבדו בתחילה, בתחילה. אז באו עוד אנשים שנתנו משהו כדי לגמור את הכל. עכשיו לא הכל נגמר, אבל אנחנו רואים עכשיו כל העבודה שעשה. מפני שבתחילה לא היה שום דבר, הכל היה נגמר. הכל היה נגמר. הוא החזיר עטרה ליושנה. ממש ככה. ואני מאוד מתרגשת שאני כל פעם הייתי מגיעה לכאן, לבית הכנסת. כל פעם הייתי רואה עוד התקדמות, עוד התקדמות, ותמיד אני מביאה את המטיילים שלי לראות, והוא כאן, חיים ביטון, שהייתי פוגשת אותו, הוא היה מספר להם, ובאמת החזיר עטרה ליושנה לקהילת יהדות, כי זה לא מובן מאליו שבמדינה מוסלמית, שהמלך אוהב את היהודים, נכון. נותנים כסף בשביל... כשיש תיירים, אז זה טוב. ולא רק זה, גם המלך עוזר ומממן לשפץ בתי כנסת ובתי חיים. כן, כן. אז אני ממש היום זכיתי... עשה בית הכנסת בפז. בפז, אלפסים. קוראים לה, כן. אלפסים, כן. סלט אלפסים. סלט אלפסים, עשתה, והיא בית כנסת בפז. גם פה זה יפה מאוד, מה שאתה רואה כאן את התיבה שעומדים ומתפללים, הנה אני אראה לכם פה את זה, אני ניסיתי לעזור לו להשיג תרומה לחיים ביטון, ומישהו הבטיח, ובסוף הוא לא נתן לו, ואז הוא אומר יום אחד איזה מישהי היא הגיעה למוגדור, תהילה, והוא היה פה וסיפר לה, והיא תרמה את התיבה. הכל מאת השם, אני אומרת שבאמת זה לא מובן מאליו, שמשהו של יהודים, של עם ישראל, כי סך הכל אנחנו, זה השורשים שלנו, והשורשים שלנו, תמיד אני אומרת, אם אנחנו לא יודעים איפה באנו, אנחנו לא יודעים לאן אנחנו נלך. וסבא וסבתא שלי, סבתא גם רבא היו כאן, רבי חיים ממן קבור בבית העלמין, וגם רבי, סבתא רבקה שלי ממן, וסבא וסבתא שלי עלו לארץ ישראל, ואני הנינה שלהם זוכה לבוא כל פעם לראות מחדש את הדבר הזה, את ההתקדמות, השיפוץ, אני כל פעם מתרגשת כאילו... אני חוזרת לשורשים שלי. אז זהו, אז הוא הזמין אותי כאן לעשות, לבוא לכאן לחנוכה, אבל עכשיו אני קבעתי עם קיסוס, שהוא יבוא, ירצה לנושאים שלי, ואחרי זה נלך, ואחרי זה אני אבוא לחנוכת בית כנסת. אני נתתי לו גם כסף ששני כיסאות יהיה על סבא של סבתא שלי. כיסאות. כיסאות, כן. אז זהו. יש פה... הכוס. אז זהו, אז אני אמרתי לו... יש עוד שם כוס לאחותי. כן, אז אני קניתי... פה אנחנו נמצאים בעזרת הנשים.
הנה הים. וכאן עזרת הנשים. אולי נגלה את הסבתא שלי. כאן נמצא אותה. וואי, אני מה זה מתרגשת.